ערב טוב גבעת, ערב טוב! חג שמח לכולכם. אכלנו מספיק, יותר מדי. האמת היא שלהנהלת הקיבוץ הייתה כוונה להביא לכאן או את נועה קירל או את ברונו מרס, אבל היה בעיה של מקומות באשטרומים ולא היה איפה לארח אותם, אז אנחנו בסוף הולכים על כוח אדם מקומי. בועז שרבי. יפה, אז שלומית נתנה לנו סוכה גדולה, תדמיינו שיש לכם פה סוכה גדולה, אתם מסתכלים למעלה ויש מסך, אז אנא צאו מהמסך, הביטו לסכך, תהיו איתנו, אנחנו נתקתק את זה מהר ותלכו הביתה, בסדר? תחזיקו מעמד. התחלנו. שימו לב ומקדו את עיניכם למסך. טקס חלה הפעם באופן יוצא מגדר הרגיל. אנחנו הולכים על טקס חלה וירטואלי, יתנהל כולו שם בדיוק כך. תחזרי אליי לפה. למה זה לחוץ אז גם אני סתם בבקינות וחצי אני לא תשאיר החלות לצמן. יאללה, מה את אומרת? קדימה. מה? איפה מורן? הנה מורן. מה אני עם מורן? כן? אני רוצה להגיד משהו לגבעתי מגבעתי. אני רוצה להגיד חג שמח. שיהיה לנו שנה טובה. אני אזכה להיות הקיבוץ הכי גדול והכי חזק